וזה טיטוס. טיטוס הוא שועל חמוד שיוצא לחפש את חברה שלו. הבעיה היא שכמעט כל דבר בעולם של טיטוס מנסה להרוג אותו. החל מקבצנים שזורקים עליו דברים, אנשים ענקיים עם גרזנים, מומיות מפחידות ואפילו פחי זבל. למרבה המזל טיטוס יכול להרים חפצים ולזרוק אותם. אפשר לזרוק על האויבים שלנו בקבוקים, קופסאות, פחי זבל וכדורים. יש גם שטיח מעופף, הוברבורד ואפילו חידות נחמדות. אם גדלתם כמוני בשנות ה-90, כנראה שאתם זוכרים את טיטוס. מה שאתם כנראה לא זוכרים זה את זה, מסך הסיום של המשחק. כי זה משחק מאוד מאוד קשה. אבל טיטוס הוא לא רק משחק, זה גם השם של החברה שיצרה את המשחק, טיטוס אינטראקטיב SA. אז היום נסתכל על טיטוס ועל המשחקים שלה. החברה הוקמה ב-1985 בצרפת, והחלה לשחרר משחקים למחשבים של אותה תקופה. בין היתר, טיטוס הוציאה משחקים לדוס, לאמיגה, ל-ZX Spectrum שכבר הזכרנו בפרקים הקודמים, ולקומודור 64. בהתחלה טיטוס התמקדה במשחקי מרוצים. אחד המשחקים הראשונים שלה, Crazy Cars, היה כותר מרוצים קליל, שבו עליכם להגיע לסוף המסלול בזמן, ולפתוח רכבים חדשים. פה בארץ, השחקנים הכירו בעיקר את המשחק השלישי בסדרה, Crazy Cars 3, שידוע גם בתור למבורגיני, American Challenge. וזה באמת אחלה משחק. אנחנו בוחרים דמות ונכנסים איתה לעולם של מרוצי רחוב והימורים לא חוקיים. לדמות שלנו יש תקציב בשביל לקנות חלקים חדשים לאוטו, לתקן את הרכב במקרה של נזק, וגם לקנות כרטיס כניסה למרוצים השונים. אם אתם ממש בטוחים בעצמכם, תוכלו גם להמר על כל מרוץ לפני שהוא מתחיל, ואם תיקחו מקום ראשון, תקבלו את כל הכסף בקופה. אבל זאת לא משימה קלה בכלל. צריך להתחמק ממכוניות, מהמשטרה, מהנהגים האחרים במרוץ, ולפעמים זה לא קל להישאר אפילו על המסלול עצמו. ואם עשיתם טעות, היריבים שלכם מיד יעקפו אתכם, ותצטרכו להשיג אותם שוב. תמיד תוודאו שיש לכם מספיק כסף לעוד מרוץ, כי אם תישארו בלי כסף בכלל, תצטרכו למכור את המכונית שלכם, וזה אומר Game Over. למסלולים יש אווירה מיוחדת, והגרפיקה אולי לא מתקדמת לפי הסטנדרטים של היום, אבל יש לה קסם מיוחד שאני ממש אוהב. עוד משחק מוכר של טיטוס הוא פרה-היסטוריק, שיצא למחשב האישי. במשחק זה אנחנו משחקים איש מערות, שיוצא לחפש אוכל. המשחק היה כיפי וצבעוני, ובכל שלב זוגי היה גם בוס שצריך להביס. פרה-היסטוריק זכה לביקורות טובות, אבל אין ספק שהכוכב האמיתי הוא משחק ההמשך שלו, פרה-היסטוריק 2. בפרה-היסטוריק 2 אנו חוזרים לשחק את איש המערות, עם משחקיות וגרפיקה משופרת מאוד. בשלב הזה למשל, הגיבור שלנו מכוסה כולו בדבש, ותראו איך הברחשים נמשכים אליו. אלה פרטים קטנים שלא היינו רגילים לראות באותה תקופה. בשלב הזה אנחנו מטיילים בארץ מרתקת עם קריסטלים נוצצים. גם המוזיקה של המשחק הייתה מצוינת, אבל אם יש משהו שמייחד את המשחק הזה, אלה הסודות שמתחבאים בכל פינה. בין אם אלה פירות שמתחבאים בין הסלעים, צ'ופרים שנופלים מהשמיים כשחובטים באבנים מסוימות, מעברים נסתרים או אפילו שלבי בונוס שלמים. פרה-היסטוריק 2 תמיד מסתיר איזה קלף בשרוול, ותמיד יש משהו לגלות. המשחק זכה להצלחה וקיבל גם גרסה לסופר נינטנדו בשם פרה-היסטוריק מן. באופן מפתיע זה משחק שונה לחלוטין מהגרסה למחשב. הפעם יש לנו סיפור מפורט עם דמויות ועלילה. השלבים חדשים וכוללים גם קטעי משחקיות שלא היו קיימים בגרסה למחשב. טיטוס גם השתמשו ביכולת של הקונסולה לסובב אלמנטים גרפיים ויצרו רפסודות וקרחונים שמתנדנדים על הגלים במים. עוד דבר שלא ראינו על המחשב האישי הוא חנות. עם העצמות שאנו אוספים במשחק אפשר לקנות טיפים, פסילות נוספות או אפילו לדלג על השלב כולו תמורת 100 עצמות. סך הכל מדובר בשיפור משמעותי על פני גרסת המחשב, ואני מאוד ממליץ לכם לנסות. אבל מעבר לזה, טיטוס גם עשו לי טובה ענקית. הם הכירו לי את האחים בלוז. את המשחק הזה הכרתי אצל קרובי משפחה כשהייתי ילד קטן, וממש התאהבתי בו. עד אותו רגע אף פעם לא שמעתי מוזיקה כל כך טובה במשחק. וכן, חרשתי עליו בלי הפסקה. אבל לא ידעתי שזה היה בעצם המשחק השני בסדרה, ששמו ג'וקבוקס אדוונצ'ר. המשחק הראשון של האחים בלוז היה גם פופולרי, וכשגיליתי על קיומו אצל חברים התלהבתי מאוד, למרות שהוא היה קצת פחות צבעוני מהמשחק השני שכבר הכרתי.
וגם המוזיקה הייתה קצת פחות מפורטת. מסתבר שטיטוס ניצלה את המותג עד הסוף, כי שחררה את משחקי האחים בלוז כמעט לכל פלטפורמה אפשרית. ה-NES, סופר נינטנדו, גיימבוי, קומודור, אמיגה, דוס ומחשבים אחרים. בעצם כל המשחקים האלה הם רק שני משחקים, האחים בלוז וההמשך שלו, ג'וקבוקס אדוונצ'ר. היום יש לי כמעט את כל הגרסאות של משחקי האחים בלוז, כולל הגרסה הזאת לקומודור שהגיעה על קלטת. באחד הפרקים הקודמים יצא לנו לראות מה זה לטעון משחק מקלטת, וככה נראה המשחק של האחים בלוז בגרסת הסרט המגנטי. מה שחסר לי באוסף זה ג'וקבוקס אדוונצ'ר למחשב האישי, בעצם משחק האחים בלוז הראשון שהכרתי, אבל אף פעם לא ראיתי עותק פיזי שלו ואני לא בטוח כמה כאלה יש. וכן, המשחקים לא מושלמים, אבל היי, הם הכירו לי את האחים בלוז, שזה גם סרט מעולה וגם המון מוזיקה מצוינת, ולכן אני אוהב אותם בכל מקרה. טוב, טיטוס אשמה גם בכמה משחקים גרועים מאוד, למשל Quest for Camelot, משחק לגיימבוי קולור שהיה שכפול די גרוע של זלדה, או רודסטרס, שיצא למגוון קונסולות והיה גרוע על כולן. גם משחקי האחים בלוז לא היו טובים על כל הפלטפורמות, אבל הגרוע ביותר הוא כנראה סופרמן, משחק של טיטוס לנינטנדו 64, שהיה עמוס בבאגים ונתן לטיטוס את השם הגרוע שהרבה שחקנים זוכרים עד היום. וזה קצת חבל, כי טיטוס ידע גם לעשות משחקים יפים, אבל בגלל השם הרע שיצא לה, רוב הגיימרים פספסו אותם. למשל, המשחק Virtual Chess 64, שהיה משחק השחמט הכי טוב על הנינטנדו 64, או אוטומובילי למבורגיני, שהיה אחלה משחק מרוצים, גם הוא לנינטנדו 64. סופר קולדרון היה משחק שובה לב שבו אנו עוזרים למכשפה צעירה, והוא נראה קצת כמו גרסה מוקדמת של Incantation, עוד משחק חביב של טיטוס על מכשפים וקסמים. בסופו של דבר טיטוס הפסיקה את פעילותה ב-2005, אבל זה לא אומר שאני הולך להפסיק לשחק באחים בלוז. נכון שטיטוס אחראית על כמה פלופים רציניים, אבל גם יש לה משחקים לא רעים, צבעוניים וכיפים מאוד. אז זה הכל להפעם. תודה על הצפייה ושיהיה לנו אחלה יום.